פעימות הלב, קטעים משיעור בוקר עם הרב לייטמן. ככל שתתקרב יותר לחברה, כך יהיה לך יותר קל לבקש מהבורא. אם אתה עושה יגיעה נכונה, אז אתה מתחיל להרגיש באיזו צורה לשאול את הבורא. כל הפעולות שלנו זה אהבה עצמית. השאלה היא, האם זה לטובת האדם או לטובת החברה? זה לא פשוט לפנות לבורא לעזרה ולא לברוח. זו התגברות. החברים יכולים לעזור לאדם לצאת מבית הסוהר. הם עוזרים לו לראות בתענוג רוחני, במטרה רוחנית, יותר חשיבות. צריך לראות את כל המצבים שלך, כמה הם מחייבים אותך להידבק בקבוצה, בעשירייה. אם לא תידבק אליהם, אז פשוט תאבד את עצמך. שאלה, איך לחזק את שרירי האמונה? רב, רק על ידי העבודה, יגיעה בקבוצה בחיבור עם האחרים. צריך לאסוף מכל האחרים את האמונה שלהם, שתהיה להם אמונה משותפת, וכך להתקדם. צריכים לעבוד בזה ולהרגיש בזה טעם. מידת הסבלנות זו מידה שהאדם מוכן לסבול עד שיקבל תיקון. ככל שאנחנו יותר משתדלים להתקדם בעבודה הרוחנית, כך זה תלוי בכמה שאנחנו יחד. קודם כל, יחד משתדלים לקרוא את המאמרים ולדבר עליהם, לפתוח אותם, לממש אותם, זה העיקר. כל הפעולות שלנו לתיקון הן פעולות קבוצתיות, פעולות בחיבור, פעולות כלליות בקבוצה, בחברה. לכן אין לנו ברירה, אנחנו חייבים לפנות לבורא שיעזור לנו ויבצע את הפעולות האלה עלינו. זה נקרא עבודת השם. העיקר זה הבירור, ואחרי הבירור, שאנחנו מבינים מה עלינו לעשות, אנחנו פונים לבורא. להתגבר על תענוג נקרא להיות למעלה ממנו, להתנתק ממנו, שאני מעדיף להיות בקשר עם הקבוצה במקום להרגיש את התענוג. שאלה, מתי תענוג גשמי הופך למכשול בדרך הרוחנית, ומתי אל תתעסק איתו בכלל? רב, תענוג גשמי נעשה מכשול אם האדם לא יכול להתגבר עליו. שאלה, למה הבורא מסתיר את עצמו מהנברא? רב, כדי לתת לנברא אפשרות לגדול לפי השתוות הצורה עם הבורא, שהנברא ירגיש את יחס הבורא אליו, ועל ידי זה יגדל. שאלה, איך אנחנו יכולים לדעת שאנחנו בדרך הנכונה? רב, להאמין למקובלים שאומרים לך. איך שלא יהיה, הבורא נמצא מעל כולם, והוא מתקן את הכל.